לאן שלא תלך, לאן שלא תפנה אתה, תמיד תוכל לראות את כל הטוב שבבריאה, תמיד תדע לשתור זרעים של אהבה מסביבך. הזמן יקר כל כך והמלאכה רבה, והזרעים טמונים עמוק עמוק בתוכך, עשה לדרכך, פזר אותם סביבך בעצמך. אם אין אני לי מי לי, וכשאני לעצמי מה אני, ואם לא עכשיו אימתי, אימתי. אם אין אני לי מי לי, וכשאני לעצמי מה אני, ואם לא עכשיו אימתי, אימתי. המחשה שבידך היא רק אמונתך, והתלמים שבסדך הם כוח בחירתך, אז רק תבחר בטוב, תדע רק לאהוב את עולמך. ולפעמים אתה קצת מתעייף במלאכה, ומבקש שמישהו יושיט יד אל ידך, חפש בתוכך, חפש בנשמתך, זה כוחך. אם אין אני לי מי לי, וכשאני לעצמי מה אני, ואם לא עכשיו אימתי, אימתי. אם אין אני לי מי לי, וכשאני לעצמי מה אני, ואם לא עכשיו אימתי, אימתי. זה נותן הרגשה שאנחנו לא סתם בני נוער, שאנחנו יכולים לעשות כאילו המון דברים, וכאילו יש לנו באמת כוחות. ואנחנו בבני נורים שלנו מלא מלא פעילויות שעבוד. כל שבת שאתה בעל פה זה כמו פעילות מטורפת, נהנים פה עם דברים כאלה. אחלה נוער! חפש בתוכך, חפש בנשמתך, הכוח לשנות תמון בך. לנוער. קודם כל שנהיה שפויים. שימשיך להיות כיף ושמח לכולם. יש פה אחלה חבר'ה ואחלה לקוח ושנדע להשתמש בו. חיים ברוך שמח!